רגע, אבל יש תוכנית. זה לא הולך ככה, איציק חכה. רגע, יש מנחה, אתה לא יכול... אני התכוננתי שנתיים, אני חולם על הרגע הזה. שם בשקל. אל תדאג, אנחנו נקרא לך. עכשיו ככה, אורלי אמרה שאתם יודעים כל מה שאורלי אומרת עושים. אז יש משחקים גם לחימום האווירה. רגע, ברכות, זה משעמם. רגע, אנחנו רוצים לשחק. איפה הפתקים? יש פתקים? רגע, למה הם קרובים? מה? עכשיו את יושבת פה, אנחנו משחקים משחק ואחר כך אנחנו ממשיכים בברכות. טוב, איפה הפתקים? גם יש לי מדד.